ערב טוב לכולם. ברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרה על התורה ועל הקוראן. הערב אנחנו שמחים לארח את דוקטור אלמוג בהר. דוקטור בהר הוא עמית פוסט-דוקטורנט באקדמיית פולונסקי. מחקרו עוסק במעברים שבין עברית לערבית ביצירתם של יהודי העולם הערבי במאה ה-20. והוא ממקימי התוכנית ללימודי תרבות ערבית יהודית באוניברסיטת תל אביב ובאוניברסיטת בן גוריון. אנחנו נשמע ממנו על דגמים לשימוש של כותבים יהודים במקורות אסלאמיים. ממש לך. תודה רבה. טוב, ערב טוב, ואני שמח מאוד להיות פה ולהיות חלק מהסדרה הזאת שהיא בעיניי מאוד חשובה ואפילו פותחת דברים חדשים. ואני אנסה להתחיל, יש לנו 1000 שנה לעבור ב-60 דקות, אני לא אקציב לכל 100 את הזמן הפרופורציוני בתוך השעה, אתם תראו. אז לאורך דורות ארוכים עמדה התנועה שבין עברית לערבית במרכז הספרות היהודית, ומפעלו הספרותי הנרחב של רבי סעדיה גאון במאה העשירית בעיראק היה רגע מכונן ל1000 שנות ציוויליזציה יהודית ערבית, הפתיחה הזאת הדגימה כיצד במובנים רבים מדובר בציוויליזציה שבבסיסה לא רק דיאלוג בין עברית לערבית אלא גם בין יהדות לאסלאם, ועל כך אני אבקש להתעכב הערב. יוצרים יהודים רבים לאורך הדורות השתמשו במודע ולעיתים חלקם גם שלא במודע מתוך עצם הזיקה אל הלשון הערבית והתרבות הערבית הכללית במקורות אסלאמיים מגוונים, בלשון שהתעצבה בהקשר אסלאמי ובצורות ודפוסים של יצירה שנוצרו בשיח האסלאמי. ביניהם אפשר למנות כדוגמאות ספורות מתוך מקרים רבים באמת את רס"ג שבו פתחתי, ולדוגמה רבי משה אבן עזרא, רבי יהודה הלוי, רבנו בחיי אבן פקודה, הרמב"ם, אברהם בן הרמב"ם כמובן, רבי נתנאל בירב פיומי, רבי ישראל נג'ארה, רבי שלם השבזי ואחרים. אני אנסה להקדים הקדמה קצרה כמה שאפשר על 1000 השנים הראשונות של שימוש יהודי במקורות אסלאמיים, ואז להגיע אל 100 השנים האחרונות, אל המאה ה-20, כאשר המגעים שבין יהדות לאסלאם במאה ה-20 הם כבר בתוך ההקשר של המתח בין הלאומיות היהודית והערבית, כאשר לאחר 48 מתמעט עד מאוד מספר היהודים דוברי הערבית, ועוד יותר מכך מספר היהודים היוצרים בערבית, ובהקשרים שבהם גם הסכסוך הישראלי פלסטיני בהדרגה גם נתפס כסכסוך יהודי מוסלמי. אז בין היוצרים היהודים במאה ה-20 שאזכיר, או שראוי להזכיר, אני לא בטוח שלכולם נגיע, יוסף מיוחס, יצחק שמי, אריאל בן ציון, יהודה בורלה, אנואר שאול, שמעון בלס, סמיר נקש, רצון הלוי, בני שבילי, אמירה הס, ננסה לפחות דרך חלקם. אגב, גם אבי אלקיים שהרצה כאן לפני שבועיים, והוא ממייסדי טריקת אברהים, קבוצה יהודית סופית, ואחד האורחים של סידור אדון השלום, שכולל תפילות יהודיות מוסלמיות ונוצריות בעברית, ערבית ואנגלית, גם יכול להיכלל ברצף הזה. הקוראן והיהודים הוא נושא מוכר מאוד במחקר. כלומר, הקשר בין המקורות היהודיים לקוראן, היחסים בין מוחמד וקהילת המאמינים לקהילות היהודיות בחצי האי ערב, כיצד מוצגים היהודים בני הזמן ובני ישראל ההיסטוריים בקוראן, ההבדלים באופי ההצגה הזאת בין הסורות מן התקופות השונות, ממכה שקודם להיג'רה וממדינה שלאחר ההיג'רה, גם הסוגיה של יהודים שהתאסלמו ופעלו כמעבירי מסורות יהודיות, בעיקר מדרשיות, לאסלאם הקדום בדורות הראשונים, אל-אחבר
מדעי הישראליית בתוך החדית'. כל אלה נושאים שראוי ונידונו רבות במחקר. היום אני בעצם מבקש לדון בנושא ההפוך, כן? לא הקוראן והיהודים, אלא היהודים והקוראן. כיצד התייחסו יהודים לקוראן? האם קראו בו או שמעו קטעים מתוכו? האם ציטטו ממנו? האם ראו בו דגם ליצירה דתית או ספרותית? ובהשאלה גם יחסם למסורות אסלאמיות אחרות מאוחרות יותר. כמובן שראוי היה להקדים בהרחבה, ואני אקדים בקיצור, איזה שהן הבחנות לגבי היחס שבין יהדות ואסלאם והדמיון והשוני שבינו ליחס שבין היהדות לנצרות, כן? וסוגי הקשרים האפשריים שהיו ביחס היהודי-מוסלמי ביחס ליחס היהודי-נוצרי. הדברים שאנחנו מיד מבחינים בהם הם שמצד אחד בהקשר היהודי-נוצרי יש ספר משותף, התנ"ך שבהקשר הנוצרי נתפס כברית הישנה, אבל אין שפה משותפת. כלומר התנ"ך נקרא בקהילות נוצריות, ודאי שבהקשר קתולי וגם אורתודוקסי יווני, ביוונית, בלטינית, שפות שנדיר היה באותם דורות שיהודים ידעו לקרוא ולהבינן. בהקשר המוסלמי אין ספר משותף, יש סיפור משותף או סיפורים משותפים, כלומר האבות ונביאי המקרא הם גם נביאים באסלאם, לכן הסיפור הוא משותף אבל לא הספר. התנ"ך בתרגום לערבית, ונזכיר את התרגום היהודי, אבל הוא לא התקדש במסורת המוסלמית, אבל יש שפה משותפת. כלומר, בוודאי שב-500 השנים הראשונות יהודים שבהדרגה במזרח התיכון וצפון אפריקה עברו לדבר ערבית, אלה מהם שיצרו בערבית יהודית, הייתה זאת ערבית יהודית שסמוכה אל הערבית הספרותית, ולכן יכלו להיות במגע גם עם הערבית של הקוראן. דבר נוסף שכדאי, זה אגב דומה אם אנחנו חושבים בהקשרים נוצריים, להקשרים נוצריים מאוחרים. כלומר למה שקורה בארצות נוצריות במרכז ומערב אירופה לאחר הרפורמציה. כאשר יש בהקשר נוצרי גם שפה משותפת, כאשר נוצרים ויהודים קוראים מקרא בגרמנית או באנגלית וכן הלאה. הקשר נוסף להשוואה פה ביחס הזה ובאפשרות לדיאלוג בין דתי הוא שאלת גם הטאבו, ויש טאבו עמוק ביחס היהודי לברית החדשה בפני עצמה ולדמותו של ישו, שאין מקבילה לה מבחינת היחס לקוראן או לנביא האסלאם. ובשאלת הפסיקה ביחס אל הדתות האחרות, כשבאופן מובהק הפסיקה היהודית ביחס לאסלאם מכירה בהיותו דת מונותאיסטית, ולכן לדוגמה הרמב"ם פוסק, וזו מסורת פסיקה שממשיכה עד ימינו, שמותר ליהודי להיכנס למסגד, להתפלל בו. הוא כמובן מתכוון להתפלל בו תפילה יהודית, אבל שאין בו איסור, לעומת איסור שהוא פוסק על כניסה לכנסיות ותפילה בהן. לא כל הפוסקים פסקו את אותו הדבר לגבי כנסיות, אבל כל הפוסקים פסקו את אותו הדבר לגבי מסגדים. במובן הזה, אם לתמצת זאת כדבר הקדמה, אז יהודי העולם הערבי היו שותפים למרחב הלשוני של האסלאם. זה משתנה במידה מסוימת לאחר גירוש ספרד, כאשר הערבית יהודית היא כבר שפה שסמוכה יותר לערבית מדוברת מאשר לערבית ספרותית, אבל עדיין אפשר לומר קודם כל שבתימן המשיך המסורת של לימוד התפסיר, שאני עוד אזכיר, תרגום רס"ג לתורה, ולכן למעשה נשמרה יכולת להבין טקסטים בערבית ספרותית, אבל גם בגלל הנוכחות של הקוראן כטקסט נקרא, שרבות ממילותיו, ביטוייו וכמובן סורות קצרות מושמעות מאוד במרחב הציבורי, גם אלו היו נגישות.
ובמאות ה-19 וה-20 חלק מיהודי העולם הערבי, בעיקר יהודי המשרק, המזרח הערבי, שווים ללימוד של ערבית ספרותית, ולכן השותפות הלשונית היא מוצאת לה מקום חדש. אפשר כמובן גם לשאול כשאלה מקדימה לסוגיה הזאת, איך אנחנו רואים את היחסים בין יהדות לאסלאם? כלומר, האם מדובר כאן בשאלה של השפעה, או שאלה של שותפות, או שאלה של תנועה אמביוולנטית בין קרבה לדחייה, או שאלה של דיאלוג ברובד של הדת העממית, או דווקא דיאלוג ברובד האליטיסטי של פילוסופים וכותבי מיסטיקה, או דווקא פולמוס, כלומר ידיעת הדת השנייה לשם פולמוס ותחרות. האם יוצרים שעוברים, חוצים את הגבול שבין דת לדת מבחינת ההיכרות שלהם, עושים את זה כדי להגדיר את הגבולות מחדש ולחדד אותם, או דווקא כדי לחצות אותם ולאתגר אותם. כן? יש דרכים רבות לתפוס כאן את היחסים שבין דת לדת ולמה הם נועדו. כלומר, נאמר זאת כך, לפחות בהקשרים של פילוסופיה, כדוגמה, אבל היא דוגמה שיכולה לשמש אותנו לדבר מה, בימינו כשאנחנו לומדים את רבי יהודה הלוי ואת הרמב"ם, אנחנו לומדים אותם במסגרת אקדמית בחוג לפילוסופיה יהודית, ואת אל-ע'זאלי ואל-פאראבי בחוג לפילוסופיה מוסלמית, אבל הם לא תפסו את עצמם, את ההפרדה, שיש הפרדה שיש פילוסופיה יהודית ויש פילוסופיה מוסלמית. כן? הם דווקא, וזה באופן ספציפי לתחום הפילוסופיה, אבל זה נכון גם לתחום מיסטיקה לעתים, הם ראו אותם כמו התחומים של רפואה ומתמטיקה. כלומר, אין רפואה יהודית ורפואה מוסלמית, מתמטיקה יהודית ומתמטיקה מוסלמית. גם תחום הפילוסופיה לא נפרד, תחום התיאולוגיה הוא הנפרד, כן? אבל הפילוסופיה בפני עצמה, ולעתים גם המיסטיקה, היא לא כזאת. כלומר, ופה אנחנו צריכים לשים לב להטיות שלנו, לפעמים יש לנו הטיות מאוחרות שאנחנו בוחנים שושלת פילוסופית פנימית לכאורה ליהדות, קוראים את רס"ג ולאחריו את ריה"ל ולאחריו את הרמב"ם, כאשר אנחנו לכאורה לפחות אמורים לקרוא את אל-ע'זאלי ואז את ריה"ל, כן? היחס הוא לאו דווקא פנימי בתוך הפילוסופיה היהודית. עכשיו, אז בהבחנות שהצעתי בין שאלה של השפעה לשאלה של שותפות, אפשר להציע גם עוד כמה דרכים, ונקודת הפתיחה, כמו שהזכרתי אותה לבחינה שאני מציע היום, שהיא רבי סעדיה גאון, אפשר לראות את זה גם כפרויקט מודרניזציה. כלומר, לתפיסתו של רבי סעדיה גאון, יש שפה מדעית שעברה מודרניזציה, שמצליחה להציע שיח פילוסופי, גם תיאולוגי, גם הלכתי, שלם מאוד, שזאת הערבית בת זמנו במאה העשירית, והוא מבקש להעביר את היהדות תהליך של מודרניזציה, כן? והוא תופס את השימוש בערבית כשפת המודרנה. עכשיו, במובן הזה, המושגים של השפעה או שותפות, הם לא יהיו המושגים הנכונים בדיוק, אלא בדיוק הדגם שאנחנו רואים מאוחר יותר בעת החדשה עם מנדלסון או עם הרמן כהן, שתופסים את הגרמנית כשפת מודרניזציה ליהדות, אז זה הרגע במאה העשירית של רבי סעדיה גאון ביחס לערבית. כלומר, כדי לאפשר שיח מדעי יהודי, צריך לעבור לדיון בערבית שיאפשר זאת. כדי לאפשר בלשנות משמעותית של הלשון העברית, צריך לאמץ שיח בערבית לגביה ודגמים של שיח בלשני לגבי השפה העברית. והם ממשיכה ועושים זאת גם בתחומים אחרים. דונש בן לברט כמודרניזציה של השירה העברית, שהוא תופס את זה כלראשונה למעשה נוצרת שירה עברית, על ידי כך שמוכנסים המשקלים הערביים אל תוך העברית. או רבי משה אבן עזרא שתופס את הכנסת השיח הפואטי הערבי כדי לדון בשירה העברית,
כרגע שבו אפשר ליצור שיח מדעי, נקרא לו בימינו אקדמי אמיתי, לגבי שירה. בסדר? אז הפרויקט הזה של רס"ג כמובן שנפתח בו בהרבה מובנים, אבל ממשיך אצל רבים אחרים. השאלה ששוב אפשר לשאול אותה ולגביה אני חושב שאין תשובות ברורות, היא ליחס בשאלה הזאת שבין מה שצומח מלמטה ובין מה שמגיע מלמעלה. כלומר, כמו שאמרתי, אפשר לראות את היחס בין יהדות ואסלאם דרך דת עממית משותפת, שאנחנו מכירים את זה לאורך כל הדורות, ואני חושב שזה יידון פה בסדרת ההרצאות גם בהמשך, שאנחנו רואים שיהודים ומוסלמים הולכים באותו נתיב של זיארה, אותה עלייה לקברי קדושים, ששירים שבעל פה הם הרבה פעמים חוצים דתות, ואותו שיר שהוא סופי הוא גם שיר שיהודים שרים אותו וכן הלאה. כלומר, ברורה לנו קרבה גדולה בדת העממית, כלומר לעתים גם שפשוט לא ברור הגבול, מה שאנחנו תופסים אותו בדיעבד כגבול הוא לאו דווקא מה שנתפס בזמנו. מצד שני, דווקא בחוגים האליטיסטיים אנחנו רואים, ודאי שבתקופות מסוימות, פילוסופים יושבים יחד, מיסטיקאים יושבים יחד, וקוראים ומתדיינים יחד. אז קשה לנו להבחין, אני חושב, ואין לדבר פתרון משביע את הדעת כבחינה היסטורית שלו, האם כשרס"ג עושה את הפרויקט הזה של מודרניזציה, האם הוא מקדים את זמנו? כלומר, הוא בא לפני שאר שכבות העם ומציג להם את החיבור הזה של עברית וערבית ושל דגמים אסלאמיים שנכנסים אל היהדות כחידוש, או שלהפך הוא נמצא בתחרות ומול, ודאי מול הקראים שמקדימים בתחום הזה, מול השאלה אולי של הפיתוי להתאסלם של חלק מן האנשים, אבל אולי גם מול שכבות עממיות שמאמצות דגמים כאלו כבר לפניו, הוא בעצם לא מקדים אלא בא לעשות את זה בדיוק כדי להשאיר איזושהי התאמה, כלומר יוצר את הפרויקט הזה של התאמה של היהדות דרך התרגומים לערבית, דרך שאילה של דגמים מהשיח המוסלמי, דווקא כהקדמה למה שכבר קרה לפניו בשכבות עממיות יותר, כן? אז הדבר הזה אני חושב הוא פתוח בשאלה מי הקדים את מי, ואפשר לראות את זה לאורך 1000 ויותר שנות הציביליזציה, שבתחנות שונות אנחנו יכולים לשאול מחדש מי מקדים את מי במגעים. כי לעתים גם כשאנחנו רואים כתיבה רבנית שבאה למתן את המגעים, אז ודאי שזה גם בא על רקע שבו שכבות רחבות בעם מצויות במגע יומיומי בין דתי. עניין נוסף, שוב כהקדמה, הוא סוג הנרטיב שאנשים מספרים לעצמם במגע הבין דתי. כי אתם יודעים, אם בימינו נחשוב על זה, מה אנשים מספרים לעצמם לגבי משמעותו של שיח יהודי מוסלמי? אז בימינו זה ודאי מצוי בתוך כבר שאלה של עימות יהודי מוסלמי, או תפיסה של עימות יהודי מוסלמי, או תפיסה של שני הצדדים את האחר כאחר שלו, כזר, כן? או מול התפיסה במאה ה-20 של ציוויליזציה יהודית נוצרית, אז תחרות בכך, או שאלה מה הייתה הציוויליזציה קודם לכן והשאלה היהודית מוסלמית, אבל השאלה איזה נרטיבים סיפרו לעצמם קודם לכן. ואני חושב שבאופן מובהק אפשר לראות בשיח של מיסטיקאים, והדברים הם מובהקים ביותר אצל אברהם בן הרמב"ם, שמבקש לראות שמנהגים מסוימים באסלאם בעצם היו קיימים אצל האבות והנביאים והכהנים. תחשבו על זה במנהגי התפילה, וידוע לנו שאברהם בן הרמב"ם שינה את מנהגי התפילה אצלו כך שהם יעשו באופן
שמקביל למדי לחלק ממנהגי התפילה המוסלמיים, כלומר בהסרת הנעל, במנהגי טהרה, בקריאה. והיה על כך פולמוס, אחרים בקהילה היהודית התנגדו ופנו נגדו לשלטונות המוסלמיים. אבל מה אברהם בן הרמב"ם מספר לעצמו? כן? למה מאמצים את מנהגי התפילה האלו הנוכחים באסלאם? האם זה ההשפעה הסופית הכללית שאותה הוא מכניס ובה הוא ממשיך את אבן פקודה, חובות הלבבות? אז מבחינתו למעשה מדובר במנהגים מתקופת האבות או הנביאים או הכהנים. כן? כלומר אנחנו יכולים למצוא אצל הכהנים את שאלת הקריאה וההשתחוויה. אנחנו יכולים למצוא אצל משה רבנו את שאלת השלת הסנדל. כן? אנחנו יכולים למצוא את מנהגי הטהרה ודאי באופן נרחב. כלומר הטענה שטוען אברהם בן הרמב"ם זה שהוא משיב שבעצם האסלאם משמר מסורות יהודיות קדומות שהיהודים שכחו מתוקף הגלות, ולכן השיבה דרך האסלאם היא למעשה שיבה למקור משותף. בסדר? כלומר הוא לא מספר אני מושפע מן המוסלמים כי ראיתי את יופייה של המסורת הסופית ואני מבקש לאמץ אותה גם ברובד של הפרקטיקה של התפילה וגם ברובד של תכנים, אלא הוא אומר למעשה האסלאם משמר מסורות קדומות ביהדות שנשכחו ואני משיב אותן. אגב, נרטיבים דומים אנחנו מוצאים לגבי מוזיקה, בשאלה של במאה ה-16 רבי ישראל נג'רה, לגבי האפשרות לאמץ לחנים של גויים, לחנים של שירי עגבים, ולחנים שבאופן ספציפי הם לחנים אסלאמיים שנכנסים אל תוך המנהג היהודי, ואז הטענה היא שעולה שהמוזיקה הערבית למעשה משמרת את המוזיקה של הלוויים בבית המקדש, ולכן אנחנו בעצם שווים אל המוזיקה המקורית, שזה חוזר שוב במאה ה-20, עולה אצל הרב עובדיה יוסף כנרטיב ההיסטורי של למה המוזיקה הערבית יכולה ורצויה כמוזיקה של התפילה היהודית. בסדר? אז יש פה נרטיבים שמספרים למעשה על מוצא משותף של היהדות והאסלאם, שכמובן אחד הדרכים שבהם הם עוברים זה בדיוק הסיפור המקראי שבסדרה נדון בשבוע שעבר, כלומר ישמעאל כבנו של אברהם, כאבי האסלאם, הנרטיב הזה שיוצר רצף שיהודים מכירים בו של מעבר מאברהם אל האסלאם, ולכן מאפשר יצירת נרטיב שבו הערבים הם אלה שמשמרים מסורות יהודיות קדומות. עכשיו הדבר בנרטיב של הפילוסופים אפשר למצוא בדברי הרמב"ם בפירושו ב8 פרקים שהוא כתב בערבית יהודית, פירושו לפרקי אבות, שהוא כותב ודע, כן? בתרגום אל-חריזי, שהדברים אשר אומר בפרקים אלו ובמה שיבוא מן הפירוש אינם עניינים שבדיתים מעצמי ולא פירושים שחידשתים. אמנם הם עניינים מלוקטים מדברי החכמים במדרש ובתלמוד וזולתם, מחיבוריהם ומדברי הפילוסופים, גם הקדומים והחדשים, ומחיבורי הרבה בני אדם, ושמע האמת ממי שאמרה. בסדר? כלומר הרמב"ם בא ואומר, מה שאני מעניק לכם פה הוא מקורו לא בדיתי אותו, כן? זה עניין חשוב למסורת. ומדברי חכמים במדרש ובתלמוד, את זה הוא בהחלט אומר כמקור ראשון. אבל אז הוא ממשיך מדברי פילוסופים גם קדומים וגם חדשים, ומחיבורי הרבה בני אדם. שמע האמת ממי שאמרה. כלומר, וזה חוזר על עצמו בדיון הפילוסופי בכמה הקשרים,
אתם יודעים, הייתה שאלה לא רק בהקשר יהודי, גם בהקשר אסלאמי. איך אפשר ללמוד מאריסטו? אריסטו היה עובד אלילים. איך אנחנו קוראים בספריו? כן? אז יש כמובן את השאלות או את ההדגמות איך למעשה אריסטו דיבר על אלוהים אחד כמניע הבלתי מונע, אבל הדיון החוזר על עצמו גם אומר שבעניינים שהם האמת הם שאלה של הוכחה. הוכחה אפשר לשמוע מכל אדם, כי אתה יכול לעבור ולהוכיח את זה מחדש. כן? אתה לא, במסורת שלך אתה מקבל גם דברים שלא ניתנים להוכחה כנתינתם. כי העניין במסורת שלך שאתה יודע שהם עברו מדורות ראשונים לדורות מאוחרים. אבל בעניינים שיש בהם הוכחה, כמו גיאומטריה ומתמטיקה וכמו פילוסופיה, מותר לך לשמוע גם מה שאריסטו אמר, כי אתה יכול לבדוק אם ההוכחה שלו נכונה או לא. אם ההוכחה שלו נכונה, זה כבר שלך. אתה הוכחת את זה ואתה יכול מחדש להשתמש בזה. בסדר? אז זה אחד הנימוקים פה של הרמב"ם, אבל הוא ודאי מתכוון לכך שמותר לו לקרוא פילוסופים יוונים, מותר לו לקרוא פילוסופים מוסלמים, בכתיבה שלו, של פילוסופיה בערבית יהודית. עכשיו, השאלה של יחסם של כותבים יהודים לאסלאם, ואפשר לשאול את זה כיחסם לאסלאם מול יחסם לנצרות, ובזה אני ארצה לגעת עוד רגע, אבל גם בפני עצמו יחסם לאסלאם ולנצרות יחד. אנחנו מוצאים אצל רבי יהודה הלוי שהוא אומר, אלה האומות, הנוצרים והמוחמדים, הם הצעה והקדמה למשיח המחוקה. בסדר? וביתר פירוט הרעיון הזה חוזר אצל הרמב"ם, ופה אני חושב שזה יובן יותר ההנמקה. הרמב"ם אומר, אך מחשבות בורא עולם אין כוח באדם להשיגם, כי לא דרכנו דרכיו ולא מחשבותינו מחשבותיו. וכל הדברים האלה של ישו הנוצרי ושל זה הישמעאלי מוחמד שעמד אחריו, אינן אלא ליישר דרך למלך המשיח, ולתקן את העולם כולו לעבוד את השם ביחד. שנאמר, כי אז אהפוך אל עמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם, לעובדו שכם אחד. כיצד? כבר נתמלא העולם מדברי המשיח, ומדברי התורה, ומדברי המצוות. ופשטו דברים אלה באיים רחוקים ובעמים רבים. והם נושאים ונותנים בדברים אלו ובמצוות התורה. אלו אומרים, מצוות אלו אמת היו וכבר בטלו בזמן הזה, ולא היו נוהגים לדורות, ואלה אומרים דברים נסתרים יש בהן ואינם כפשוטן. כלומר, מה שאומר פה הרמב"ם, זה שקודם כל, אנחנו לא יודעים את דרכי האל, הן נסתרות, והאל בחר שיהיו דתות נוספות ליהדות, הנצרות והאסלאם. אנחנו רואים גם שמאמיני הנצרות והאסלאם רבים יותר ממאמיני היהדות, ומה שאנחנו רואים כחיוב מנקודת מבטו של הרמב"ם בהתפשטות הנצרות והאסלאם בעולם, שבניגוד לדורות קודמים, לזמן המקרא, שבו רוב העולם היה שרוי בעבודת אלילים, רוב העולם לא שרוי בעבודת אלילים בזכות הנצרות והאסלאם. בסדר? אז פה הטענה שלהם, של רבי יהודה הלוי ובעקבותיו של הרמב"ם, שוודאי שיש ערך לכך שהנצרות והאסלאם התפשטו בעולם והחליפו במקומות רבים את עבודת האלילים, כי אנשים שלא ידעו בכלל על קיום האל האחד, על שאלת המצוות, יודעים. כמובן שיש מחלוקת או שאלות, כן, לא אותן מצוות בכל דת ודת, אבל מבחינה זאת שרעיון האל האחד מוסכם ורעיון המצוות קיים, ודאי שזה אומר שזמן המשיח יתקרב ממה שהיה לפני שהיו הנצרות והאסלאם. עכשיו, אנחנו נמצא דברים חריפים יותר של חיבור בין דתי
אצל רבי נתנאל פיומי בתימן, שקודם כל פותח את דבריו בפסוק הראשון מן הקוראן, כן? ספרו בוסתן אל-עקול פותח בביסמילה א-רחמן א-רחים, שזה אצל הרמב"ם מורה נבוכים נפתח בפסוק שהוא מקביל לכך, כלומר שברור לנו ההקבלה, אבל שאינו אותו הפסוק ממש, כן? הרמב"ם מעמיד מדברי אברהם אבינו בראש מורה נבוכים ואומר בשם אדוני אל עליון. אבל לעומת זאת אצל רבי נתנאל אנחנו מוצאים כבר את הפסוק הראשון הפותח את סורת אל-פתיחה בקוראן. עכשיו באותו הספר עולה הסוגיה שהוא דן בה לגבי מקומו של האסלאם באופן ספציפי, כן? כלומר השאלה שנדרשו לה לעתים חכמים יהודים, האם מוחמד היה נביא והאם הקוראן הוא ספר קדוש, בסדר? ואני אציג שתי עמדות, דרך רבי נתנאל ודרך רבי משה בן עזרא. אז רבי נתנאל אומר, ולא נמנע האלוהים מלשלוח את מי שרצה אל כל עם מן העמים שרצה. בסדר? אז קודם כל הוא אומר, שליחים יכולים להיות ליותר מעם אחד. בסדר? לאו דווקא לעם היהודי. בסדר? פה אם תחשבו על הכוזרי, העמדה שלו אחרת, של רבי יהודה הלוי. כדי שלא יישאר העולם ללא דת ושריעה. כלומר האל מחסדו, זה הרי הגיוני שהוא ירצה לשלוח שליחים שונים לעמים שונים, כדי שלא יישארו אנשים ללא דת ושריעה. והאלוהים התעלה, ציווה שכל עם יעבוד אותו בדתו. כלומר פה אתם מוצאים שהוא אומר, ההבדלים בין הדתות, כן? זה לא עניין היררכי, דת נכונה יותר ופחות נכונה, אלא לעמים שונים מתאימות דתות שונות. תראו את זה ביתר חריפות בהמשך. והוא מתיר לכל עם דבר שאסר על האחרים. המצוות לא זהות, זה נכון, כי כל עם קיבל היתרים ואיסורים אחרים לדבריו, ואוסר עליהם דבר שהוא התיר לאחרים, כי הוא מכיר את הדברים שיש בהם תועלת לברואיו ומה מתאים להם, כי ידיעת רופא מומחה את החולים. הוא אומר, כמו שלא אותה תרופה מתאימה לכל אדם, לא אותה דת מתאימה לכל עם, שכך נכון ליהודים לצום ביום הכיפורים ולמוסלמים לצום ברמדאן. בסדר? לדבריו רעיון הצומות הוא משותף, אבל האלוהים מצא שנכון שהיהודים יצומו ביום הכיפורים ונכון שהמוסלמים יצומו בחודש הרמדאן, וחובה על כל אומה להתנהג במה שהגיע אליה ובא לידה. כלומר אין עניין לנסות לשכנע את מי שכבר מצוי בדת אמת, ותלך אחרי הנביאים והאימאמים שלה, שלא יישאר אחד בלי דת ושריעה, והכל מאדון אחד ואליו ישובו, והכל מתפללים אליו ופונים כלפיו. כלומר השותפות היא בתפילה אל האל האחד, בפנייה אליו, בכך שהמצוות ניתנו ממנו, אבל לא אותן מצוות. בסדר? אז אנחנו מוצאים אצלו, זאת בהחלט הדוגמה הרדיקלית ביותר במסורת היהודית, את הצדקת קיומן של מצוות שונות, והכרה בהיותו של מוחמד נביא או שליח. בסדר? אצל רבי משה בן עזרא אנחנו נמצא עמדה מעט אחרת, שהוא מספר בספר הפואטיקה שלו, כן? לכאורה הוא לאו דווקא היה אמור לדון בספר הפואטיקה שלו בשאלות שקשורות בדת זו או אחרת, אבל הוא מציע, הוא אוסף בתוך הספר הזה גם אנקדוטות רבות על חייו, והוא מספר שני עניינים שהם חשובים לענייננו או רלוונטיים מאוד לענייננו. מלבד העובדה, אני אקדים שהוא מצטט מהקוראן כמקור לפואטיקה.
כלומר, שאלת הציטוט מהקוראן אצלו היא חשובה בגלל שהקוראן הוא אידיאל פואטי, בסדר? ולכן חשוב לצטט ממנו כדי להצביע על רעיון, על ערך, על צורה של הדגמה ספרותית. ואני רוצה לשתף בשתי אנקדוטות שלו. קודם כל הוא מספר, פעם בימי נעוריי, כן? הוא נולד בגרנדה בסביבות 1055. פעם בימי נעוריי בעיר מולדתי, שאלני אחד מחכמי ההלכה המוסלמיים, שהייתי איש חסותו ובטוח באהבתו, שאקרא לפניו את 10 הדיברות בלשון הערבית. בסדר? אז יש חכם הלכה שהוא סוג של הפטרון של משה אבן עזרא, ויום אחד הוא אומר לו, תתרגם לי את 10 הדיברות לערבית, אני רוצה לשמוע. אבן עזרא מבין שמדובר בתחרות פואטית, שהוא לא רוצה להשתתף בה. הבנתי את כוונתו שהוא רוצה לגלות את דלות מליצתה, שהוא רוצה לשמוע ולומר, אלה הפסוקים של התורה, לעומת פסוקי הקוראן, ביופי הם לא משתווים. ביקשתי אותו אני שיקרא לפניי את פתיחת הקוראן שלו בלשון הלטינית. בסדר? והוא ידע לדבר בה ולהבינה. אותו אדם ידע לטינית. משה אבן עזרא אומר לו, לפני שאני אתרגם לך את 10 הדיברות, תרגם לי את סורת אל-פתיחה ללטינית. וכשעמד והעבירה ללשון הזאת, נאחרה מילתו ונתעב יופייה. הדבר הזה שקורה בתרגום, ונקודה שאני לא אגיע אליה בטח מקוצר הזמן, של התפסיר הסג וחוסר היכולת לתרגם ספר קודש והכניסה של המודל הזה ליהדות דרך רבי סעדיה גאון, אבל הנה זה מופיע פה. התרגום שלא מצליח להיות הספר עצמו. הבין רצוני ופטרני מאשר ביקש ממני. אנקדוטה שנייה, אחרי שאבן עזרא דן באידיאל צחות הלשון, הפוסחה הערבית, שאגב הוא מעמיד לה, כבר סעדיה גאון מעמיד אידיאל צחות לשון עברית, כן? כפי שהערבים היושבים בחיג'אז הם המדברים את הערבית היפה ביותר, כך היהודים היושבים בטבריה הם המדברים את העברית היפה ביותר, אבל לא ניגע היום בסיבות למה טבריה. אבל אחרי שהוא דן בנושא הזה, אז משה אבן עזרא אומר, השבט המוסלמי הזה אשר מקרוב באו, הקימו להם את צחות לשון הקוראן לפלא ממש שאין כמוהו. בסדר? הוא מדבר באמת על אחד העקרונות התיאולוגיים של חוסר היכולת לחקות את הקוראן, כן? הפלא שבקוראן. וגדולי הרטוריקה בתוכם לא יוכלו לעשות כדוגמתו, כן? דבר שמופיע כבר בפסוקי הקוראן. נסו ותראו שאי אפשר לכתוב בערבית, בן אנוש לא יכול, פסוקים כפסוקי הקוראן. אבל, ואז הוא מספר שאבו לעלה אל-מערי, אחד מגדולי המשוררים, ניסה ביצירה קצרה להידמות ללשון הקוראן. כלומר, ניסה להעמיד את המבחן הזה במבחן. אבל משה אבן עזרא מיד מסכם, אבל לא מענייננו להשיג עליהם. כלומר, אבן עזרא אומר, יש פה פולמוס פנים מוסלמי, בשאלות הנתונות, כלומר, האם הקוראן נברא או קדום, האם שאלת הצחות שלו, אנחנו כיהודים אין לנו עמדה בוויכוח, אנחנו לא יכולים להצטרף בתוך פולמוס, כן? קיים להצטרף כבעלי עמדה כלשהי בתוך האסלאם. בסדר? עכשיו, אחרי דברי ההקדמה האלו, ונדלג על מאות רבות, אני רוצה שנגיע אל המאה ה-20 וכמה דוגמאות בתוכה. וההקשר הראשון, וכבר בדברי הפתיחה רמזתי, ואם היה לנו יותר זמן אז היינו ממשיכים על רצף זמן יותר גדול ורואים אצל רבי ישראל נג'רה, אצל רבי שלם שבזי, כדי לראות גם בדורות מאוחרים יותר במאה ה-16 וה-17 את השימוש בדגמים
אסלאמיים. אבל אנחנו מגיעים למאה ה-20, ליוסף מיוחס, יליד ירושלים 1868, שחי בה עד 1942, והוא היה מתרגם מערבית. הוא תרגם בכמה הקשרים. בסוף המאה ה-19 הוא התחיל לתרגם מספרות החידוד ההומוריסטית האסלאמית, בטענה שהשפה העברית רצינית מדי, ואם אנחנו רוצים ליצור ספרות הומוריסטית בעברית וספרות ילדים בעברית, אנחנו צריכים לתרגם מן הערבית. זה היה בסוף המאה ה-19. לאחר מכן פרויקט נוסף שלו נקרא פלאחים, שבו הוא מתעד מסורות בעל פה של פלאחים בארץ, וטוען שדרך חיי היומיום שלהם, השירים שהוא אוסף, אפשר להבין את מנהגי המקרא והתלמוד, בטענה שהפלאחים הם היושבים הרציפים הקדומים ביותר של הארץ, לטענתו בהמשך של הכנענים, ולכן הם שומרים מנהגים קדומים, ואפשר דרכם, דרך המנהג שלהם, לפרש את ספרי הקודש. תחשבו על זה, שזה בעצם יושב על השאלה, תנועות לאומיות חזרו לפולקלור, נכון? אם מסתכלים על תנועות לאומיות, נגיד הגרמנים ביחס לאחים גרים, וגם בצרפת ובבריטניה ובמקומות נוספים. בהקשר היהודי אי אפשר לשוב לפולקלור, כי אין פולקלור יהודי בעברית, כן? אז האלטרנטיבה הייתה בארץ לחזור לארכיאולוגיה, לא לחזור, זה לא תהיה כנראה המילה הנכונה, אבל ארכיאולוגיה. ויוסף מיוחס מתנגד מאוד לרעיון של ארכיאולוגיה. הוא אומר, אתם הולכים לאבנים החיות, לאבנים המתות, במקום למילים חיות, והוא חושב שהפולקלור של הפלאחים ימלא את המקום, כן, ותראו את התמונה המסובכת, בתוך תחייה לאומית ערבית ויהודית שמתקיימת בו בזמן. בסדר? הוא היה אופטימי עד סוף התקופה העות'מאנית, לאחר מכן מעט פחות. בתקופת המנדט הבריטי, כשהוא כבר לא חושב שהוא מבין שהפרויקט שלו נדחק בהדרגה לשוליים, ושהעימות בין יהודים לערבים מתחזק, והוא מבקש למתן אותו, אז בין השנים 1927 ל-1929 הוא מפרסם קבצים שהוא קורא להם אגדות הנביאים, שבהם הוא אוסף את הסיפורים האסלאמיים לגבי האבות ונביאי התנ"ך. עכשיו, זה ז'אנר קיים באסלאם, קיסס אל אנבייה, שבו מסודרים ברצף מאדם הראשון ועד ישו סיפורי האבות והנביאים. בספרו של מיוחס הוא לא מגיע עד ישו. כלומר, פה אנחנו יכולים לראות איך באמת המשולש היהודי מוסלמי נוצרי, לעתים כדי להתקיים מוחק את אחת הצלעות, ומיוחס משמיט את כל החלק שמתייחס לנצרות, או בגלל הטבו היותר חזק על שאלת ישו, או בגלל שכדי ליצור את החיבור היהודי מוסלמי הוא עומד מול הנצרות, אם שהוא תופס אותה ככוח אימפריאלי מנדטורי, המיסיון בין הזמן וכן הלאה. שזה אגב אנחנו מוצאים גם בראשית המאה ה-20, הגיע המיסיון הנוצרי לעזה, וזה היה הדבר שיצר חיבור בין המופתי של עזה לבין הרב הראשי של עזה, הרב אוחנה והמופתי אל-עילמי, שישבו יחד ללמוד, כי המופתי ביקש ללמוד את פסוקי המקרא שבהם הנוצרים משתמשים כדי להוכיח את בשורתו, כלומר איך המקרא מבשר את ישו, ולראות דרכם איך למעשה המקרא מבשר את מוחמד. אז הם ישבו שניהם ללמוד בעזה, וכל אחד מהם כתב ספר, אוחנה בעברית ואילמי בערבית, שמסכם את הלימוד המשותף הזה, שהלימוד המשותף הזה כנגד המיסיון, כן? אז אנחנו רואים את הרגע שבו יכול להיות חיבור, שהוא כמובן עם פנים החוצה. אז גם אצל יוסף מיוחס יש את התחושה הזאת ודאי.
כדוגמה, אני אתן שתי דוגמאות מתוך היצירה הזאת שלו. קודם כל, הפסוק הראשון. הוא פותח את ספרו בראשית ברא אללה את השמיים ואת הארץ. עכשיו, אתם יודעים, במקרא כתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בתרגום רס"ג שלא הספקנו להגיע אליו כתוב אוול מחלקה אללה הסמאוות והארד. עכשיו, אין במסורת הערבית יהודית אין עניין להכניס את שם האל העברי לתוך הערבית ואת שם האל הערבי אל תוך העברית, כי זה תרגום, כן? זה אותו האל. אין עניין להעביר את שמו משפה לשפה, כי שמו זהה. אפשר להשתמש בשמו כשהוא עובר משפה לשפה, נכון? כשמתרגמים מיתולוגיה יוונית, מתרגמים זהוס, ואין שם עברי לתרגם אותו. אבל כשמתרגמים את שם האל משפה לשפה, ודאי שבמסורת נהוג לתרגמו פשוט לשם אלוהים. אבל מיוחס יוצר איזושהי תערובת שבאה מצד אחד להנכיח את הערבית בתוך העברית. כלומר, הוא מבקש ליצור פרויקט שמצד אחד מנכיח, כן? כל שמות האבות והנביאים בספרו הם בצורתם הערבית, כן? אז מדובר באברהים, כן? מדובר במוסא, וגם שמות שהם רחוקים יחסית, כלומר על חדר שהוא אליהו, אז כמובן צריך להסביר, או תלות שהוא שאול, אז אלה דברים שפחות נמצאים בראש של קורא העברית, צריך להסביר אותם בהערה, אבל שאר השמות ודאי נמצאים, קורא העברית, קורא סלימן, הוא מבין במי מדובר, אבל הבחירה שלו בפסוק הפתיחה היא גם כזאת, וודאי שהיא יוצרת איזה קרבה ומרחק בו בזמן, איזה ניסיון לקרב את זה, דרך גם השימוש בשפה מקראית ומדרשית גם בהמשך, ומצד שני איזו הרחקה דרך השימוש בשמות בערבית. סיום החלק הראשון שלו, שנוגע באגדות התורה, מספר את סיפור קברו של משה. זה דווקא סיפור שהוא רחוק. הפסוק הראשון, נכון, אותו הדבר רק בווריאציה לשונית. הסיום, הרי מותו של משה במסורת היהודית, אין לו מקום, לא נודע היכן הוא נקבר. במסורת האסלאמית המקומית בארץ יש את קבר נבי מוסא הסמוך ליריחו, והוא גם משמש כאתר עלייה לרגל מאז, ודאי שמאז זמנו של סלאח א-דין, ואל תוך המאה ה-20 הוא גם, שזה גם העלייה הזאת לרגל היא גם אחד הסממנים של הלאומיות הפלסטינית בראשית המאה ה-20. בסיפור של יצחק שמי, נקמת האבות, גם הזירה היא העלייה לרגל לקבר נבי מוסא, וההתגבשות של לאומיות מקומית ערבית מול המתחים בתוכה. כלומר, מיוחס בוחר, שוב, השנים הן 27-29, וגם יצחק שמי שלא נדון בו לעומק, אבל בשנת 28, דווקא בזמן הזה נוגע בנקודה שהיא מחברת, כלומר היא גם אסלאמית וגם נוגעת בהתגבשות הלאומית בת הזמן. עכשיו, הדוגמאות עוד רבות, כמובן. אני ארצה, כדי שיהיה לנו איזשהו ספקטרום רחב, לסיים בשתי דוגמאות נוספות מאוחרות יותר. האחד של סמיר נקש. סמיר נקש נולד בבגדד ב-1938, והוא הגיע לארץ עם משפחתו ב-1951, והוא פרסם לראשונה את ספרו הראשון, כלומר בערבית, ספרותית, ב-1971 בארץ, כאשר התחושה הייתה שיהודים כותבי ערבית הם דבר שחולף בהדרגה מן העולם, כלומר כותבים מוקדמים יותר כמו סמי מיכאל, שמעון בלס, עברו כבר אל העברית ורק מעטים המשיכו. פתאום בשנות ה-70 יש שני כותבים חדשים, יצחק בר משה וסמיר נקש. סיפור הכתיבה שלו מורכב,
לא ניגע בזה הרבה, אבל בתחילת דרכו הוא כותב כמו האידיאל בספרות הערבית בפוסחה, שהוא מגלה שאין לו קוראים, שאין בשנות ה-70 מי שמעוניין לקרוא יהודי שכותב ערבית ומפרסם בהוצאת האקדמאים יוצאי עיראק באור יהודה, והוא לא יכול להגיע משם לקהלים ערביים נרחבים בעולם. הוא מכניס יותר ויותר ערבית מדוברת, ערבית יהודית, אבל גם ניבים להגים של ערבית נוצרית ומוסלמית אל תוך הכתיבה שלו. בשנות ה-80 כשספריו התחילו לצאת בהוצאות של גולים עיראקים בגרמניה ובבריטניה, אז הוא התחיל כמו דף גמרא לתרגם את עצמו בחזרה לערבית ספרותית בשולי הדף. אחד מסיפוריו, 1979, נקרא עבוסי רב אל-עלמין. כן? זה סיפור שמתאר דמות מוסלמית בבגדד בשעת לילה. הדמות היא שיכורה, היא הולכת לבית תה, אבל לא שותה שם רק תה. וחובה התגלות באותה לילה, חובה קול שמדבר אליו. עכשיו, הרגע הזה בסיפור מערב שני דברים. אחד, בבית התה ניגש אליו יהודי שיש לו לול תרנגולות, שאחד מתרנגולותיו איים עליו, כלומר ניסה לנקר את עינו האחת, הוא כבר עיוור בעין אחת וניסה לנקר את עינו השנייה, ואותו יהודי שמולי מגיע אל עבוסי כדי שיפתור את הבעיה. הוא זה שיטפל בתרנגול, הוא הגברתן, ועבוסי רואה את זה כאיזו התגלות, כאיזה רגע מבחן. המשכו של הסיפור, אנחנו נאלץ להגיע לסופו מהר מכפי שראוי, אבל מהדהד את הסיפור הידוע במיסטיקה הסופית האסלאמית על חלג' שאמר אנא אל-חק, ועל כך הוצא להורג בבגדד. מילותיו האחרונות, כן, בעצם היו דמו ששתת על הקרקע וכתב 31 פעמים אללה. בסיפור עבוסי שחווה את ההתגלות הזאת, כשהוא הולך להטיל את מימיו כותבים את שמו הפרטי, לאחר מכן כותבים את המילה רב, ואז הוא נחרד שהם מתחילים לכתוב גם את המילה הבאה, כן? ופה אנחנו בפסוק השני בקוראן, כן? אלחמדולילlah רב אל-עלמין. אז ההתגלות שלו, כן? שמסתיימת בנפילתו מגג בית התה, עוברת דרך ההדהוד הזה של המיסטיקה האסלאמית. יש לי 7 דקות. אנחנו נסיים באמירה הס, במשוררת בת זמננו, גם ילידת בגדד. סמיר נקש נפטר לפני 12 שנים. אמירה הס הגיעה בגיל 8 לארץ, גם ב-1951, ובכמה שירים שלה היא מצויה בדיאלוג עם המסורת המוסלמית. ואני חושב, והרגע הזה שהוא גם רגע ההווה שלנו, זה גם מגע מאוד אמביוולנטי ומצביע על המורכבות של אפשרות המגע הזה בהווה. בסדר? מול כל ההיסטוריה שדנו בה ויכולנו להרחיב בה עוד. אז אצל אמירה הס, בספרה השני, 2 סוסים על קו האור, שראה אור 1987, לפני 30 שנה, היא כותבת באחת השורות באחד השירים, וקול של מואזין בוכה סגור פתחנו. פה המוזיקה של המואזין, שמהדהד במרחב, שהיא שומעת אותו, מזכיר לה את הבית,
את המוזיקה של יהודי העולם הערבי שהופכת להיות לא נוכחת במרחב הציבורי. בסדר? פה תחשבו על ההיפוך הזה, כן? כהנים של דת אחרת מהווים בשבילה את ההדהוד הגדול ביותר שיש במרחב הציבורי הירושלמי, כן? זה שיר שנכתב בירושלים, של המוזיקה המוכרת לה, שהיא בית מבחינתה. קול של מואזין בוכה סגור פתחנו. כלומר, פה אנחנו רואים כיצד המואזין הופך להיות מבחינתה זה שמסוגל לבכות את החוסר שהיא חשה לגבי תרבותה שלה בתוך המרחב הזה, התרבות היהודית עיראקית. בספר מאוחר יותר, יובל, 1998, שוב המואזין, הפעם דרך איזו הרחקה מסוימת, דרך בת דמות באחד השירים. שירת מואזין תעלה עצב בליבה של אינגה. הניגון הזה עולה מצמרות המסגדים אל ליבה ועיניה דומעות, שאולי הייתה פעם ישמעאלית, שאולי היגרה מנבחי תמימויות עצומות של אהבה לתעצומות אובדן זהות. בשיר הזה יש לנו כבר ערבובי זהויות לא רק כפולים אלא גם משולשים דרך המעבר הזה לדמותה של אינגה, אבל שוב הקול של המואזין כמשהו שמסוגל לשבור ולפתוח את הלב, כמשהו שמאפשר איזשהו בכי על אובדן יהודי מזרחי ששאר המרחב הישראלי לא מאפשר אותו, ושמביא גם לאיזושהי שאלה של היפוכים בין דמויות. כלומר, האם היא הייתה פעם ישמעאלית וכעת היא יהודייה, כן? שבתוך חוויית אובדן הזהות שלה בהווה היא שואלת איזושהי שאלה ארוכה יותר. האם ייתכנו מעברים בין הזהויות האלו, לא רק מעברים בין הספרויות האלו או בין הלשונות האלו, אלא בין הזהויות ממש. ושיר אחרון, 2014, מתוך ספר, כן, בכי ילווה אותנו בכל השירים שעימם אני מסיים. אז מתוך ספר שנקרא כמו בכי שאין לו עיניים להיבכות או להיבכות, בשיר שאין לו שם, היא כותבת: דבר אהבתי לכן הערביות בנות האסלאם, שבכינו למראה הצורה בקוראן, וענינו בדמעות רחמים על כל הנופלים הקמים והקמים שנופלים בימים. אני הרסולה, דבר אהבתי אליכן כצעקת, דבר שליחותי אליכן כנחמת, רק אל תזבחו אותי בשער בזמן קריאת שמע. השיר הקצרצר הזה מעביר אותנו כבר דרך מסלול או פיתולים ארוכים של רגשות, ששוב כבר בתוך רגע מאוד אמביוולנטי של האפשרות של יהודי לשוחח עם האסלאם מתוך מרחק הולך וגדל אל תוך המאה ה-21. כן, השיר הזה נפתח לכאורה באיזה פתיחות גדולה, כן? דבר אהבתי לכן הערביות בנות האסלאם. הוא ממשיך בשותפות דרך הקוראן, שבכינו למראה הצורה בקוראן, שממשיך דרך בכי שקשור לחיים שהם בסכנת מוות, ועינינו בדמעות רחמים על כל הנופלים הקמים והקמים שנופלים בימים. הוא ממשיך, כן, והדבר הזה מופיע, מאפיין רבות בשירתה של אמירה הס, שבשירים מוקדמים אחרים, דווקא בהקשר הנוצרי, שבו היא מדמה עצמה למריה, מדמה עצמה לישו, וגם לנביאים, השירה כרגע משיחי, כרגע נבואי, כאן כשליחות, כן? חילול הקודש כמעט בשורה אני הרסולה, בסדר? אם היינו עוברים דרך כל המקורות, היינו עוברים דרך המקורות היהודיים, גם אצל רס"ג שמכנה את משה רבנו רסול אללה, כלומר שמשתמש בכינוי
של השליח הנהוג באסלאם למוחמד לגבי משה רבנו. אבל היא פה עוברת דרך הרגע הזה, אני הרסולה, דבר אהבתי אליכן, הרגע הראשון של השיר כצעקת, דבר שליחותי אליכן כנחמת, ופתאום איזשהו פחד, כן? הפחד שהאם הוא הרגע של המצהיר החריף מדי על ההתאחדות המיסטית, או הרגע האלים הזה ביחסי הדתות, רק אל תזבחו אותי בשער בזמן קריאת שמע. פתאום קריאת שמע בתוך זה, כן? אז הרגע הזה שבו קשה לדבר, כי כל רגע של דיבור הוא גם רגע שהתת מודע כבר חונך אל תוך פחד, או המודע ביחסים ההדדיים שבין יהדות לאסלאם. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור אלמוג בהר. אנחנו נפתח לשאלות אם יש מן הקהל. זאת הזדמנות, אני גם רוצה לקדם בברכה, יש לנו שומעים חשובים הערב, השייח אבו חסן ומלוויו מן הצפון שביצעו את התרגום הערבי הראשון לעברית, נכון? של המוסלמי הראשון לעברית, הקוראן המבורך. אז ברוכים הבאים. כן, בבקשה. כן, יש. בדרך. בשמחה. יש לנו את זה פה. בשמחה. כידוע, מן המפורסמות היא האלוהים אצל היהודים ואצל המוסלמים זה אותו האל, וזה דבר ברור לכל. לעומת זה, מה שאתה הזכרת, שכאילו גם הנצרות יש לה אותו אל, אני רוצה להגיד דעה שונה, שלא אני אמרתי אותה, כבר אמר אותה הרמב"ם. פרויד באחד מספריו, שאמר שהנצרות היא למעשה חזרה לאלילות, והעובדה היא שהנצרות קוראים לישו אלוהים, גם בתרגומים, הרב והאילה והאב והאבן והרוח הקודס וכולו, וגם בכנסייה מצטלבים בפני הצלב שעליו נושאת דמותו של ישו, גם שמה זה ברור לכל שזה עבודת אלילים, שכאשר מצטלבים וסוגדים לאל. אבקש אותך להתייחס לזה. לא, בטח. אז אני אענה. כלומר, הראשון שציטטתי, הרמב"ם, מחזיק בדעתך. נכון? הראשון שציטטתי, נדמה היה לי שאמרתי את זה, אבל יכול להיות שזה לא היה מפורש מספיק. אמר שלגבי האסלאם ודאי לנו שמדובר בדת ייחוד שאין בה שמץ של עבודת אלילים, והוא מתפלמס עם מי שמנסה לאתגר את השאלה הזאת. ולעומת זאת ביחס לנצרות, ודאי לדעת הרמב"ם יש לפחות סכנת עבודת אלילים, אם לא עבודת אלילים ממש, ולכן אסור ליהודי להיכנס לכנסייה, אסור ליהודי להיות נוכח בתפילה נוצרית. מה שהזכרתי הוא שהוגים וגם רבנים יהודים בארצות הנצרות לעתים פסקו אחרת לגבי הנצרות, ויותר ויותר פסקו אחרת ככל שהזמן התאחר, ויותר ויותר בארצות שעברו רפורמציה, ואז הייתה בידם טענה שבכנסיות פרוטסטנטיות אין פסלים. בסדר? אבל אנחנו לא פה בשיחה על יהודים בארצות הנצרות שלאחר הרפורמציה, אבל זאת ההבחנה. בסדר? הרמב"ם ודאי שבדעתך. הרבנים בארצות הנצרות זה היה לפעמים גם מסובך יותר לפסוק הדבר הזה.
בסדר? הציע לי השייך הנכבד שאני אקרא מהתרגום החדש שנעשה, נכון? לסורת אל-פתיחה. אז נקרא פסוק בעברית, פסוק בערבית. בשם אללה הרחמן הרחום, בסמילה הרחמן הרחים. השבח לאללה ריבון העולמים, אלחמדולילהי רב העולמין, הרחמן הרחום, הרחמן הרחים, המולך ביום הדין, מליק יום הדין. רק אותך אנחנו עובדים ורק עליך אנחנו נשענים. איאק נעבדו ואיאק נסתעין. הדרך אותנו לדרך הישר, אהדינה א-סיראט אל-מוסתקים. דרכם של אלה אשר הנחית עליהם את חסדך, הנחת עליהם את חסדך, לא דרכם של אלה שנפל הזעם עליהם ולא דרך הטועים. סירת الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شكرا. כן. متأسفة ربي الموج البهار المشهور مش ربي. عندي سؤال من سورة الرحمن فبأي تربكو تكذبون. כן, זהו, רציתי לדעת איך אומרים את זה. אז זאת השאלה בעצם. כן, אז אפשר על פסוקי הפולמוס בקוראן, על הפסוקים ששואלים, אני אענה דרך נתנאל בירב פיומי, שאחד הציטוטים שבהם הוא משתמש בקוראן, כן, כי אמרתי שכותבים יהודים מצטטים מן הקוראן, אז כשאמרתי על רבי משה בן עזרא זה באמת מצטט מן הקוראן כאידיאל ספרותי פואטי, ואת פיומי הבאתי כדוגמה שוודאי רואה באסלאם דת אמת, ובכל זאת או לא בכל זאת זה בא יחד אולי, כשנתנאל פיומי עומד מול באמת הפולמוס המוסלמי עם היהדות, שאומר בעצם עם היהדות והנצרות, שאומר שבספרי הקודש היהודיים והנוצריים נפלו טעויות, כן, שהעברה שלהם לא הייתה מוסמכת, שנכנסו דברים שאינם מן המקור, וזאת בשונה. מה? שנייה, אני אדגים את זה דרך זה, בסדר? אז אחד הציטוטים שלו שהוא מביא מן הקוראן זה כדי להדגים שגם הקוראן רואה במילות התורה חכם אללה, כלומר שיש גם את דבר השיפוט האלוהי בקוראן, כלומר במובן הזה תחשבו, בניגוד למשה בן עזרא שאומר אנחנו לא נכנסים לפולמוס הפנים אסלאמי, פיומי אומר אני נכנס, קראתי קוראן וחשוב לי להדגיש דווקא את העדות של הקוראן לגבי היות התורה, הוא כמובן לא מתפלמס על שאלת הברית החדשה, גם דבר שניתן מן האל, בסדר? בהקשרים אחרים אגב זה משמש באמת בהקשר היהודי מוסלמי מול הנוצרי, כלומר סורת התאוחיד המדברת על כך לם יליד ולם יולד, נכון? אז היא מצויה כהסכמה יהודית מוסלמית אל מול הנצרות, כלומר הדגש שבה שהאל לא נולד ולא הוליד כטקסט משותף يهودي نصري. متأسفة بس أنا مش فاهمة المكتوب هيك. أنا يهودية خسيديت وصوفية كمان والحمد لله الحمد لله دائما. طريقة إبراهيم في طريقة إبراهيم بس مش صهيونية متأسفة. أنا بفكر أنا كل المكتوب ومعي شيء جديد كل المكتوب بس أنا بفكر أنا أشكر على الهوى.
אז תלמדו, זה לא כל כך קשה. אבל... לא, טוב, תתרגם. חס וחלילה, לא, זה בסדר. אז בואי, את השיחה הזאת נמשיך עוד רגע, בסדר? מעבר למה שעניתי בשמחה, ונאפשר לעוד אחד או שניים, ואז נמשיך לשוחח, בסדר? שאלות נוספות? אנחנו רואים היום את התרגום של הקוראן לעברית, שזה הכיוון שמהערבים אלינו, אל העברית. ואתה כל ההרצאה היה יהודים נכון. שהתבטאו בערבית. בערבית ועם מושגים ערבים וכו'. האם יש תנועה מקבילה של ערבים שמתבטאים של הדעות שלהם, סיפור שלהם במושגים יהודיים? כן, אז מה שהקדמתי ממש בפתח דבריי, הנושא של הקוראן והיהודים נדון דווקא רבות. כלומר, השאלה של הדורות הראשונים, של מסורות יהודיות שאנחנו מוצאים מקבילות להן בקוראן ובחדית', זה ודאי שנושא רחב וקיים. ובאופן ספציפי, מה שהזכרתי, המסורות שיהודים שהתאסלמו העבירו, בעיקר מסורות מדרשיות, שנתקנה להן גם שם מיוחד בערבית, או אגף מיוחד בתוך ספרות החדית', התורה שבעל פה, ישראליית. בסדר? ששם ודאי שאנחנו מוצאים מסורות שעוברות מהמסורת היהודית אל המסורת האסלאמית. אם אנחנו מדלגים לדורות מאוחרים, כלומר אל המאה ה-20, אז שוב דווקא דרך האלמנט שבו יש מוסלמים שכותבים בערבית, אנחנו יכולים למצוא כניסה של מושגים יהודיים לתוך כתיבה של סופרים ממחמוד דרוויש ואחרים בני ימינו, דרך הזיקה לעברית. מה קורה באמצע, כן? בין המאה השמינית למאה ה-19 זה קצת יותר סבוך, כלומר כי הרגע הראשון והרגע המאוחר הוא באמת רגע שהזיקה, שהכיוון מהיהדות אל האסלאם הוא מתקיים או רחב או נפוץ. בין לבין כמובן שהמערכת היא מערכת שבה היהודים הם מיעוט והמוסלמים רוב, אז אנחנו לא מוצאים אצל כל הוגה מוסלמי יותר מאוחר, כלומר למין המאות השמינית ועד ה-19, התייחסויות תמיד מקיפות ליהדות או היכרות תמיד מקיפה. אתה יכול למצוא את זה בהקשרים ספציפיים, כלומר בהקשר המיסטי של איחואן א-ספא בבסרה של המאה העשירית, אז ודאי שיושבים יהודים נוצרים ומוסלמים יחד ומעלים על הכתב מסורות שוודאי שיש להם זיקה להקשר הסופי. אתה יכול למצוא הקשרים יותר ספציפיים, אבל בגלל היחסים בין מיעוט לרוב, ברור שבין המאות השמינית ל-19 רוב הדוגמאות הן בכיוון ההפוך, שבה זה עובר מתרבות הרוב הערבית מוסלמית לתרבות המיעוט הערבית יהודית. המקום שבו אפשר היה לעשות את ההרצאה המקבילה הוא באמת הדורות הראשונים לאסלאם והמאה ה-20, ושם ודאי שיש חומרים רבים. שאלה אחרונה או כמה זמן שיש? הייתה הצבעה פה. כן, אז עוד שאלה אחת ונסיים. לא, הם מקרינים את זה, לכן הם רוצים את ההקלטה. אמרת שהייתה בעיה לגבי אריסטו שהוא היה עובד אלילים. איך מי שהגה את הרעיון או את התזה של המניע הבלתי מונע, איך זה מסתדר עם עובד אלילים? לא. תראה, אם נשאל היסטורית, אתה יודע אם אריסטו היה עובד אלילים או לא? לא, אבל זה לא מתאים לפילוסופיה שלו. לא, כן, אבל שוב, כלומר אריסטו היה בן זמנו, נכון? בתרבות היוונית. אנחנו לא מכירים טקסט שלו שבו הוא קורא לשבור את מקדשי זהוס, נכון? זה מקובל עלינו. עכשיו, מה הוא כן אומר?
בסדר? הוא אכן מדבר על המניע הבלתי מונע. האם המניע הבלתי מונע מקביל אל האל האחד? ודאי שזאת העמדה שמבקשת ליישב בין הדתות המונותאיסטיות לבין הפילוסופיה האריסטוטלית. זאת העמדה שהיא גורסת. צריך לשים לב אבל לקשיים שלה. כלומר, קשה, אם מאמצים את העמדה הזאת, שאלת היות העולם נברא, שאלת היות האדם מעשיו נבחנים ועם גמול אלוהי, קשה למצוא לזה את היסוד בפילוסופיה האריסטוטלית. בסדר? לכן זה ברור שיש פרויקט רחב מאוד, אם זה הרמב"ם, אם זה אלפרבי, אבן סינה, אבן רושד, שמגשר היטב ויפה בין האריסטוטליות, הפילוסופיה האריסטוטלית, לבין הפילוסופיה והזיקה היהודית והמוסלמית. לא במקרה מבקריהם העלו שאלות לגבי איך, אם אנחנו מאמצים את העמדה הזאת, אנחנו לומדים מתוכה גם שהעולם נברא, או שיש שכר ועונש. וצריך להודות לפחות שיש שם קושי. ומעבר לזה, שוב, דורו, ואם לשוב רגע להיסטוריה שאני חושב שהיא כן גלויה להם, כלומר כי הרמב"ם מבקש להגיד משהו יותר מרחיק לכת. אתה יודע מה, נשתמש בציטוט האסלאמי שאומר חפש חוכמה אפילו בסין. בסדר? אז מבקשים פה להגיד שיש תחום, נקרא לו האמת, נקרא לו החוכמה, נקרא לו הפילוסופיה, שהוא משותף לכל בני האדם, שהוא ניתן לבחינה שכלית, ולכן לא משנה ממי מקבלים את הידע הזה, גם אם הוא לא חולק איתי את אותם עקרונות אמונה, כי אחרי שאני לומד ממנו, אני לומד גם את ההוכחה, ואז אני מוכיח לעצמי, ואז כבר אני אמרתי את זה. זה לא מקור סמכות, אריסטו אמר ולכן, אלו אריסטו הוכיח, ואנחנו יכולים להוכיח אחריו, ולכן זה מקובל עלינו, בסדר? ולכן אין מכשלה עם עניין מה העקרונות, האם אריסטו האמין בזהוס או לא. בסדר? תודה רבה לדוקטור אלמוג בהר, תודה רבה לכם הקהל. שימו לב, השבוע יש לנו כאן שני אירועים במכון. ביום שלישי אנחנו נתחיל כאן בסדרה על מצרים בשעה 6, וביום רביעי יש לנו ערב על כ"ט בנובמבר שיתחיל בשעה 4:30. נשמח לראות את כולכם. שוב תודה, שבוע טוב ולהתראות.